שלום וברכה, מסכת שבת, דף צדיק ח' עמוד א', מתחיל שתי שורות בסוף העמוד הקודם. תנו רבנן, הזורק מרשות הרבים לרשות הרבים הוא רשות היחיד באמצע, רשות רבים מצד אחד, רשות רבים מצד שני, הוא באמצע יש לנו את רשות היחיד, דלת אמות חייו, אם הוא העביר את זה דלת אמות ברשות הרבים, לא מתחשבים כאן ברשות היחיד בכלל, אפילו אם הוא העביר שתי אמות ברשות הרבים אחת, ושתי אמות ברשות הרבים בצד השני, זה נחשב להעברה 400 ברשות הרבים, ואז הוא חייב. פחות מ-400 פטור. הוא בכלל לא מתחייב כאן על העברה מרשות הרבים לרשות היחיד, כי הרי זה רק עבר באוויר של רשות היחיד. אבל אם זה עבר בסך הכל 400 ברשות הרבים, הוא חייב. מהי כמשמלן? שואלת הגמרא. הכמשמלן, רשויות מצטרפות. זאת אומרת, כיוון שזה הוא עבר חצי ברשות הרבים זאת, חצי ברשות הרבים זאת, זה מצטרף ביחד ל-400 והוא מתחייב. ודלא אמרינן קלוטה כמי שהונחה, וזה שעבר באוויר של רשות היחיד באמצע, זה לא נחשב לכלום, כי התנא כאן סובר שלא אומרים קלוטה כמי שהונחה, זאת אומרת, למרות שזה עבר באוויר, זה לא נחשב כאילו זה הונח שם, וממילא אין איזה משמעות, ומסתכלים על זה כאילו רשות היחיד לא שם. אם זה עבר 400 מתחייב מדין העברת 400 ברשות הרבים, ואם לא עבר, לא מתחייב בכלום. אמר שמואל בר יהודה, אמר רב אבא, אמר רב הונא, אמר רב. המעביר 400 ברשות הרבים מקורה פטור, לפי שאינו דומה לדגלי מדבר. אנחנו לומדים את כל הלכות שבת, כל האיסורים מדגלי מדבר. המדבר כמובן לא היה מקורה, וממילא רשות הרבים מקורה אינה נחשבת. כשמשה אומר לעם ישראל לא להעביר ממחנה ישראל למחנה לוויה את הדברים למשכן בשבת, זה כמו שלמדנו בדף הקודם, ממילא זה אומר ששם כמובן לא הייתה תקרה, ורק כך חייבים. אם יש תקרה ברשות הרבים, אינך מתחייב עליה. אומרת הגמרא, איני, והעגלות המקורות האביין, העגלות שבהם היו סוחבים את קרשי המשכן, הם היו מקורות, ועם הרב משום רבי חייא, עגלות שהן מקורות, תחתיהן, מתחת לעגלות, ובין העגלות, שיש ביניהן 500 בין עגלה, לעגלה שבצידה, וצידיהן רשות הרבים, והצידיהם הכוונה היא מדופן העגלה, עד לסוף עובי הגלגל, גם ברווח הזה זה רשות הרבים. אבל הכל היה מקורה על ידי קרשי המשכן. קרשי המשכן היו מאוד ארוכים, והם היו, אנחנו יודעים שהם היו 10 אמות, והם היו ממלאים את כל הרוחב שבין העגלות. זאת אומרת, מי שעובר מתחת, עובר תחת תקרת הקרשים, והנה כאן רב אומר בשם רבי חייא, שזה נחשב לרשות הרבים. זאת אומרת, רשות הרבים מקורה היא כן רשות הרבים. אומרת הגמרא, כי כאמר רב, בדרתה, בדרתה, הכוונה היא ברווח שבין הקרשים. הקרשים לא היו צמודים ממש, היה ביניהם רווח, עוד מעט נראה בדיוק כמה. ולכן אומרת הגמרא, ברווח זה נחשב לרשות הרבים. מי שיעביר ברווח 400 יתחייב, אבל מתחת לקרשים עצמם, באמת זה לא נחשב לרשות הרבים. אומרת הגמרא, רגע בוא נחשב, איך זה יכול להיות שיש רווח כזה שהוא יכול להיחשב לרשות הרבים? מכדי אורך דעגלה כמה הווי 5 אמין, אורך העגלה הוא 5 אמות. פוטיה דקרש, רוחב הקרש, רוחבי הקרשים היו מונחים לאורך העגלה. כמו שאנחנו רגילים, שמים קרשים לרוחב ולאורך העגלה. אומרת הגמרא, מכדי אורך דעגלה כמה הווי 5 אמין, אורך העגלה 5 אמות. פוטיה דקרש, רוחב הקרש כמה הווי עמדה ופלגה, הוא אמה וחצי. עכשיו שים כמה קרשים שאתה יכול ב5 אמות. כמה קרשים אתה יכול? אתה יכול לשים 3 קרשים. 3 קרשים, כל אחד רוחב של אמה וחצי, יוצא לך 4.5 אמות. אומרת הגמרא, כמה מוטיב? תלתה, 3 קרשים יכול להושיב. פשלי פלגה דאמתה, נשאר לו רוחב של 0.5 אמה בין... בסך הכל הרווח שיכול להיות הוא רווח של 0.5 אמה. ואם אתה שם אותו בין קרש לקרש, כמובן שיוצא בכל רוחב כזה פחות, ממש רבע אמה אולי. אומרת הגמרא, כי שד אלמר ביני ויני כלבור דמי. 0.5 אמה זה 3 טפחים. 3 טפחים אמרנו זה דין לבוד, זה נחשב כאילו הכל מחובר. אין רווח שמתחתיו אתה יכול להחשיב אותו כרשות הרבים, כיוון שהוא איזה מקורה לגמרי מדין לבוד. אומרת הגמרא, בעצם, לכן כנראה שרשות הרבים מקורה, כן שמה רשות הרבים. אומרת הגמרא, מסברת קרשים הפוטה יואב ומה נחלו? אתה חושב שאת הקרשים היו שמים לרוחבן, תופס אמה וחצי כל קרש?
אחודן מהלך להוא. הוא היה שם את זה על האובי שלהם, לא על הרוחב, אלא מעמיד אותם על האובי שלהם, שהוא כמובן יותר דק, הוא רק עמה. אומרת הגמרא, כי שד אלמר ביני ועיני, כלבו דמי. אומרת הגמרא, מסברת קרשים הפרוטה יואב מהלך להוא, אחודן מהלך להוא. אומרת הגמרא, אז בואו נעשה את החישוב. אתה אומר שהוא שם אותם על החוד, על האובי שלהם, שהוא רק עמה, הוא לא עמה וחצי. אז בואו נראה כמה קרשים אפשר לשים. אומרת הגמרא, סוף סוף, סומך דקרש כמה הווה, כמה האובי של הקרש, עמה, עמתה. כמה הווה מוטיב, כמה קרשים על האובי אפשר לשים באורך של 500, אפשר לשים 4 קרשים, אתה לא ממלא את כל 500, אתה שם 4 קרשים. אומרת הגמרא, פשר לא עמתה, נשארת עמה. עמה זה 6 טפחים, לכאורה זה רווח מצוין לרשות הרבים, אבל הרוחב הזה צריך להתחלק בין קרש לקרש, וכיוון שאתה שם 4 קרשים, בין קרש לקרש יש 2 טפחים. 2 טפחים, קרש, 2 טפחים, קרש, 2 טפחים, קרש. בסך הכל יוצא 500. אומרת הגמרא, כי שד אלמר ביני ויני כלבו דמי. 2 טפחים זה ודאי לבוד, זה ודאי נחשב כאילו זה מקורה לגמרי. זאת אומרת, עדיין אנחנו לא יודעים איך אפשר להגיד שהיה פה רשות הרבים שאינה מקורה, כיוון שבעצם יוצא שהכל מקורה עם 2 טפחים מדין לבוד. אומרת הגמרא, יש בכל זאת הסבר שיכול להסתדר. הניחא למאן דאמר קרשים מלמטן, עוביין עמה, אבל מלמעלן, קלין והולכין עד כאצבע שפיר. לא כולם רואים שהקרשים היו כל האובי שלהם עמה מלמטה עד למעלה. 10 טפחים שהאובי של כל האורך הזה הוא עמה. אומרת הגמרא לא, יש כאלה שרואים שלמטה זה היה עמה, אבל למעלה זה הולך ומתקצר עד לרוחב של אצבע. לפי זה כשאתה שם קרש שבצד האחד הוא אמנם עבי עמה, אבל בצד השני הוא ברוחב של אצבע, מי שיעבור מתחת לקרשים שעוביין אצבע, הוא באמת יעבור ברשות הרבים שאינה מקורה, כיוון שזה מאוד דק, בין קרש לקרש יש הרבה מאוד רווח, וודאי אפשר להגיד שם שזה רשות הרבים. אז למי שסובר כך, אין לו בעיה. אבל, אומרת הגמרא, אלא למען דאמר כשם שמלמטה נוביין עמה, כך מלמעלה נוביין עמה, מה יקל למימר. אבל מי שאומר שלאורך כל הקרש, האובי שלו הוא עמה, באמת אין רשות הרבים שאינה מקורה, אלא הכל היה מקורה שם. מה הוא יגיד? אמר רב כהנא, באתבעי. אומרת הגמרא, באתבעי, הכוונה היא שהיה בעצם, לא, אנחנו אמרנו כל הזמן שאורך העגלה הוא 500, ואתה שם 4 אמות של קרשים. כל אובי עמה, כל אובי של קרש הוא עמה, כך 4 קרשים. אבל אומר רשי, אומר רשי, מסביר כאן רשי, שהיו שמים את זה בצורה אחרת. היו שמים 2 קרשים צמודים, זאת אומרת, אם אתה שם 2 קרשים צמודים, יוצא לך 2 עמות בבת אחת, רווח של עמה באמצע, ועוד 2 קרשים צמודים. זה באתבעי, כמו עטבים, משהו שמוטבע וצמוד. אומרת הגמרא, בעצם יוצא שהיה עמה באמצע, עמה זה 6 טפחים. אין דין לבוד, ולכן מי שעובר מתחת, הוא עובר ברשות הרבים שאינה מקורה. הנה מצאנו מקרה שאפשר להגיד שהיה שם רווח כזה, שמי שמעביר מתחתיו 400 ברשות הרבים, הוא מתחייב. אומרת הגמרא, את באי איך המענך להו, אגב את העגלה. אומרת הגמרא, אוקיי, אתה אמרת שבעצם אפשר לשים בעת באי, הכוונה היא שהיה רווח של עמה ואז יש רשות הרבים. איפה הוא שם את זה? הוא שם את זה על העגלה עצמה. אומרת הגמרא, עגלה גוף המקורה הווה. הרי למטה העגלה היא כולה קרשים צמודים, כדי שתוכל לשים עליה קרשים אחרים. זאת אומרת, העגלה בעצמה הייתה מקורה. ומקודם אמר לנו רב, שגם תחתיה של העגלה נחשב לרשות הרבים. איך זה יכול להיות? אולי נגיד שרשות הרבים מקורה כן נחשבת לרשות הרבים. אומרת הגמרא, אמר שמואל, ביתדות. כמו רשי אומר, כמו עגלה שאנחנו סוחבים בעצים, שהיא לא כולה יש לה רצפה רצופה, אלא יש לה כמה יתדות שעליה אתה יכול לשים עצים. עצים לא צריכים רצפה שהיא מלאה וצפופה. יכולים גם לשים כמה יתדות ועליה לשים את העצים. כך אמר שמואל היה שם, ממילא העגלה בעצמה אינה מקורה, היה רווח של עמה בין 2 קרשים מצד אחד, 2 קרשים מצד השני, אין שם דין לבוד, וממילא מתחת לזה, זה רשות הרבים. תנו רבנן, קרשים מלמטן, עוביין עמה. ומלמעלן, קלים והולכים עד כאצבע, כמו שכבר ראינו, שנאמר, יהיו תמים על ראשו. ולהלן הוא אומר, תמו, נחרטו. תמים על ראשו, הכוונה היא, הם הולכים ונחרטים לקראת הראש.
כמו שאמרנו לגבי המים שעבר יהושע, תמו נחרטו, נסתיימו כל המים שזרמו בהמשך כדי שעם ישראל יוכל לעבור בירדן. אז גם כאן תמים עם הראשו, הכוונה היא הולכים ונהיים קטנים ונחרטים. זה דברי רבי יהודה. רבי נחמיה אומר, כשם שמלמטה נוביה נמה, כך מלמעלה נוביה נמה. הם לאור כל האורך הם עמה של עובי, שנאמר יחדיו. הוא אומר יחדיו, הכוונה היא, רש"י כאן מסביר, כולם שוות, אין הבדל, לא מלמטה זה עמה, מלמעלה זה אצבע, כולם שוות. שנאמר יחדיו, שואת הגמרא, והכתיב תמים, מה הוא יעשה עם תמים שזה במשמעות של נחרט? אומרת הגמרא, הוא דלייטו שלמין ולא דלייטו מיסרה. זאת אומרת, שם מלמד אותנו התורה שלא יביא קרש אחד גדול של 10 רמות שהוא מחובר משני קרשים. צריך להביא קרש אחד שגובהו 10 רמות ועוביו עמה. זה הקרש הוא אחד ולא חיבור של שני קרשים. זה נקרא תמים לשון שלמים. ואידך, מה מאקטיב יחדיו? מה רבי יהודה יעשה עם המילה יחדיו שממנה למד רבי נחמיה שהם יהיו שווים לכל האורך? אומרת הגמרא, הוא דלא לשלחופינו מהדדי. הוא, מה הוא למד במילה יחדיו? שהם לא יהיו אחד בצד זה ואחד בצד זה, אלא יהיו כל הקרשים יהיו ישרים לאורך. זאת אומרת, כשאתה שם את הקרשים לאורך המשכן או לרוחב המשכן, אתה צריך לשים אותם ישרים ועומדים בשורה אחת, לא שאחד יצא ואחד ייכנס. אומרת הגמרא, בישלמה למאן דאמר, כשם שמלמטה נוביה נמה, כך מלמעלה נוביה נמה, היינו דכתיב, ולירכתי המשכן ימה תעשה 6 קרשים, ושני קרשים תעשה למקצועות. בשביל להבין טוב את העניין הזה, צריך להבין את איך היה עומד המשכן. המשכן היה עומד בעצם מצד מזרח הוא היה פתוח, מצד מערב היו בו 6 קרשים בלבד, ומצד דרום וצפון היה בכל צד 20. עד כאן הגענו ל-26 קרשים, סליחה, 46 קרשים. לא, אז איפה אנחנו יודעים שהיו 48 קרשים במשכן? אז עוד 2 קרשים היו מצד צפון מערב ודרום מערב. למה? כיוון עכשיו 9 קרשים, אני התבלבלתי, סליחה, היו 9 קרשים מצד מערב, 20 קרשים, כן, מצד, לא, אמרנו בסדר, סליחה, אנחנו התבלבלנו עם משהו אחר, 6 קרשים היו מצד מערב, הרוחב של כולם ביחד היה 9 אמות, לכן התבלבלנו. 6 קרשים, שכל קרש הוא רוחב של אמה וחצי, אמה וחצי כפול 6 זה 9 אמות, רוחב הצד המערבי היה 9 אמות של קרשים. עכשיו אומרת הגמרא, יש לי בעיה, עוד מעט נקרא את זה, רק נסביר לפני. יש לי בעיה, מה הבעיה? אני יודע, ואני קיבלתי ככה אומרים המפרשים כאן, שחלל המשכן מבפנים, רוחבו של החלל לא כולל עובי הקירות, אלא החלל עצמו היה 10 רמות. אם החלל הוא 10 רמות והיו רק 9 קרשים בצד המערבי, אם כן יש פה רווח של חצי אמה מכל צד, צריך שיהיו 10 קרשים, כי יש 10 רמות של חלל פנימי. אומרת הגמרא, מה היו עושים? לכן אומרת הגמרא, ושני קרשים תעשה למקצועות. תעשה עוד 2 קרשים, אחד מכל צד, צפון מערב ודרום מערב, על מנת שתשלים את החור הזה. עכשיו, אם אתה אומר שכל קרש עד הסוף שלו היה אמה, זה בדיוק משלים. חצי אמה, אמרנו שרוחב קרש הוא אמה וחצי, חצי אמה להשלים את החור שלא יהיה אוויר, ועוד אמה שלמה, זה משלים לנו בדיוק את עובי הקרש שאנחנו יודעים שהוא אמה. זאת אומרת, אמה וחצי רוחבו, ואנחנו עכשיו חצי אמה משלימים את החור שלא יהיה אוויר מיותר בצד דרום מערב למשל, ועוד את עובי הקרש של כל הצד הצפוני לטובת העניין, והוא משלים בדיוק את עובי הקרש הזה. אמה להשלמת העובי, ועוד חצי אמה להשלמת הרוח, כי יש רק 9 קרשים, 6 קרשים ולא 7 קרשים. אומרת הגמרא, יוצא כך, נקרא את זה בפנים. בישלמה למאן דאמר, כשם שמלמטה נוביה נמה, כך מלמעלה נוביה נמה, היינו דכתיב, ולירכתי המשכן ימה מצד מערב, ששם יש רק 6 קרשים, תעשה 6 קרשים, ושני קרשים תעשה למקצועות. תעתי פוטיה דהני, ממלא לי לסומך דהני, קרש אחד ממלא את עוביו של הקרש השני, בתנאי שעד למעלה הוא עובי של אמה.
וצריך גם להזכיר שאנחנו יודעים ומקובלנו שמחוץ למשכן, אם היית הולך מהצד החיצוני של המשכן, היית רואה את הזוויות ישרות לחלוטין. לא היית רואה קרש זז, אלא הכל היה ישר ומסודר. עוד מעט נראה מתי זה יכול להיראות לא מסודר. אלא למאן דאמר מלמטן עוביין אמה. אבל מלמעלן קלין והולכין עד כאצבע, היי עין והי נפיק. אומרת הגמרא, אם אתה אומר שקרש היה בצורה כזאת, זאת אומרת, כשאני ממלא את הצד המערבי והצד הדרומי והצד הצפוני, הם קרשים שהולכים באלכסון, אם כן, כשאני ממלא את הצד המערבי, ובעצם זה נראה שזה לא שווה, כיוון שקרש מצד צפון הוא הולך באלכסון, הקרש מצד מערב הוא ישר, כיוון שרק הצד שלו, רק הצד החיצוני שלו הוא משופע, אבל בעצם רוחבו הוא ישר. לכן אומרת הגמרא, זה לא יכול להיות, היי עין והיל נפיק. אומרת הגמרא, דשפי להו כיתורין. אומרת הגמרא, באמת נכון, כדי שזה יראה זווית ישרה כמו שאמרנו, גם את הקרשים של הצד המערבי היו משייפים מהצד שלהם, שלא רק האובי שלהם היה הולך ומתקטן, אלא גם הרוחב שלהם היה הולך ומתקטן, על מנת שזה יראה כזווית ישרה מבחוץ. כדאי להסתכל כאן ברשי ובציורים בגמרות השונות, אבל הרעיון הוא שבעצם ההשלמה של הקרשים שעומדים בצפון מערב, כן? צפון מערב ודרום מערב, היו אמורים להשלים את הזווית שתראה ישרה, גם לפי הדעה שהקרשים היו הולכים ומתמעטים, היו משייפים אותם עד שזה יראה זווית ישרה. אומרת הגמרא, והבריח התיכון בתוך הקרשים. תנה בנס היה עומד. על פי הפשט כאן, הכוונה היא שהבריח התיכון היום מבריחים אותו מצד צפון. עכשיו, כשהוא מגיע לסוף הקרשים של צד צפון, הוא היה מתעקם מעצמו לצד מערב, ממשיכים להכניס אותו, מתעקם מעצמו לצד צפון או דרום, תלוי מאיפה מסתכלים, אבל הקרש היה מתעקם מעצמו ונכנס באמצע כל הקרשים, כאשר הבריחים הרגילים היו מבחוץ, הבריח הזה היה נכנס באמצע בחורים שהיו מוכנים מראש, אבל לא היה מעקם את עצמו על מנת להקיף את כל צדדי המשכן, זה כמובן היה נס. אומרת הגמרא, ואת המשכן תעשה 10 יריעות. אורך היריעה אחת, 8.20 באמה. אנחנו יודעים שהמשכן, מה שנקרא יריעות המשכן, הכוונה היא היריעות הכי תחתונות. כשאדם היה נכנס למשכן, מסתכל כלפי מעלה, הוא היה רואה את יריעות המשכן שהן היו הכי יפות והכי מהודרות. אלה נקראים במשכן, היריעות שמעליהן נקראות האוהל. מה כתוב לגבי יריעות המשכן? ואת המשכן תעשה 10 יריעות, אורך היריעה אחת, 8.20 באמה. שד ירוקיו לפות ידי משכן, שים את האורך של היריעות הללו, שהן 28 עמות, לרוחב המשכן. אומרת הגמרא, כמה הוויה? רוחב המשכן, אנחנו יודעים שהוא 10 עמות, זה הרוחב. האורך שלו הוא 30, הרוחב שלו הוא 10. אם אתה שם יריעה של 28 עמות לרוחבו, אז יש לך 10 עמות למעלה, ועוד 9 עמות מכאן ו-9 עמות מכאן. אומרת הגמרא, שדי אורקאיו לרוחב המשכן, לפוטי המשכן. כמה הוויה? 28. נכון, אנחנו יודעים שהם היו 28 ברוחבן. דל 10 לאיגרה, פשלו תת להיגיסה, ותת להיגיסה, כמו שאמרנו, יש רוחב המשכן הוא 10 עמות, זה אמרנו החלל הפנימי הוא 10 עמות. עכשיו, אם אתה אומר שהאובי היה עמה מכל צד, אז כמובן זה מוריד מהירידה של היריעה עד לרצפה, זה מוריד ממנה, כיוון שיש רוחב של עמה, אבל מי שאומר שהרוחב היה רק כאצבע, זה לא מוריד כלום. זאת הנפקמינה בין רבי יהודה לרבי נחמיה. אומרת הגמרא, לרבי יהודה מגליה עמד העדנים, לרבי נחמיה מגליה עמד הקרשים. זאת אומרת, לרבי יהודה, כיוון שזה, אנחנו יודעים שהגובה היה 10 עמות, והרוחב היה עוד 10 עמות. אז אם זה 10, שוב, נסביר את זה עוד שנייה מההתחלה. זה יריעות המשכן. יריעות המשכן אורכן 28. אותם שמו לרוחב המשכן. זאת אומרת, כשאתה פורס את היריעה לרוחב המשכן, אז למעלה זה 10, כי אנחנו יודעים שהרוחב של המשכן היה 10 טפחים. עכשיו נשאר, אם אתה אומר שכל אורך היריעה הוא 28, תוריד 28 מ-10, נשאר לך 18. 9 לכל צד. אבל הגובה הוא 10, זאת אומרת שהאמה התחתונה של העדנים היו רואים אותה. זה אם אתה אומר שהאובי של הקרשים הוא כלום, הוא לא תופס שום מקום. אבל אם אתה אומר שהוא אמה, אז יש לנו פחות. אז רואים גם אמה של העדנים ועוד אמה של הקרשים. לרבי נחמיה מגליה עמד הקרשים.
אומרת הגמרא, חוץ מהמה של האדנים כמובן, שגם אותה רואים, לפי רבי נחמיה. שדי פוטיו לאורקא דמשכן. עכשיו שים את הרוחב של היריות, שהוא כמובן יותר קצר, לאורך המשכן. כמה הוויה, כמה במקרה שלנו, זה 40. דל תלת הנגע, פה מדובר כמובן לאורך המשכן. אורך המשכן אנחנו יודעים שהוא היה 30 אמות. זה היה אורך המשכן. אז דל תלתין לאיגרא, פשו לאויוד, אז נשארו 10, רוחבן היה 40 אמה, זה יותר ארוך כאן, סליחה. אז 40 אמה, עכשיו 30 אמות לאורך המשכן, זה תופס. עכשיו יש עוד 10 אמות, מה עושים? לרבי יהודה מחסיה עמד האדנים, לרבי נחמיה מגליה עמד האדנים. עכשיו אם זה 10 אמות, 10 אמות יורד, לפי רבי יהודה, שבסך הכל הגובה של הקרש הוא אצבע, אז 10 אמות הנותרות מכסות את הכל, גם את הקרש וגם את העדן. לעומת זה, לפי רבי נחמיה, שהעובי של הקרש למעלה הוא אמה, אז כמובן זה מגלה את האמה של העדן, כמה שהוא עוד אמה, יורד 9 אמות, למטה נשאר עוד אמה אחת, שבה רואים את העדן שמחזיק את הקרש. עוד נפקא מינה בין רבי יהודה לרבי נחמיה, ועשית יריות עזים לאוהל. יריות עזים זה היריעה שמעל המשכן. אמרנו המשכן זה מה שאדם רואה שהוא מביט למעלה. מעל האוהל הזה, יריעה של המשכן, יש יריעת עזים. אומרת הגמרא, ועשית יריות עזים לאוהל, וגומר, אורך היריעה האחת, 30 באמה. עכשיו בואו נראה את המידות. שדי אורקיו לרוחב המשכן, כמו שאמרנו, רוחב המשכן הוא 10, אתה שם את האורך של היריעה לרוחב המשכן. אומרת הגמרא, כמה הוויה? תלתין, 30 אמרנו. דל 10 לאיגרא, 10 בשביל הגג, אמרנו שרוחב המשכן היה 10, כמה נשאר לנו? 10 מכאן ו-10 מכאן. לרבי נחמיה, כן, לרבי יהודה, מחסיה עמד, פשלו 10 לאיגיסה ו-10 לאיגיסה, כמו שאמרנו. לרבי יהודה, מחסיה עמד האדנים. לרבי נחמיה, מגליה עמד האדנים. כמו שאמרנו, אם אתה לוקח חוץ מה-10 של חלל הפנימי של המשכן, יש עוד אמה. כן? של הקרשים. אם יש עוד אמה של הקרשים, זה אומר שלמטה זה לא מגיע עד הקרצפה, כיוון שיש רק 10, אבל זה ירד מהאמה, נשאר רק 9, זאת אומרת רואים את האמה של האדנים מכל צד. אומרת הגמרא, אבל לרבי נחמיה מגליה עמד האדנים, אבל לרבי יהודה, שבסך הכל גובה הקרש לא גורע כלום מאורך היריעה, ממילא זה נופל עד לרצפה, ולא רואים את האדנים. תניא נמי אחי, והאמה מזה, והאמה מזה בעודף, לחסות אמה של אדנים. זה דבר רבי יהודה. רבי נחמיה אומר, לחסות את האמה של הקרשים, אבל את האדנים רואים, כיוון שהעובי של הקרש לוקח חלק מאורך היריעה. אומרת הגמרא, שדי פוטיו, עכשיו הצד השני, שדי פוטיו לאורכי דמשכן. תזרוק את הרוחב, תשים את הרוחב לאורכו של המשכן. עכשיו אורך המשכן, אנחנו יודעים, הוא היה 30. כמה האורך של היריעה, כמה הרוחב, סליחה, של היריעה, הוימם ו-4, היה 44. עכשיו, אם זה 30, אז זה, עכשיו 44, כמובן זה 14 עודף, כיוון ש-30 זה היה אורך המשכן, חלל הפנימי. עכשיו, אם אתה לוקח עוד אמה, אז נשאר לך 13. אם אתה לא לוקח את האמה הזאת, נשאר לך 14. עכשיו בואו נראה את החישוב. אומרת הגמרא, כמה הוויה? מ' ו-4. דל תלתין לאיגרא, פשלו 14. כמו שאמרנו, 30 לאורך המשכן, נשאר 14. דל תרתי לקפלה, דכתי וכפלתה את היריעה השישית אל מול פני האוהל, פשלו תרתי סרי. אנחנו יודעים שהיריעה המיוחדת הזאת הייתה נופלת לצד המזרחי ומכסה את הכניסה למשכן. שם לא היה קרשים, אמרנו שקרשים היה רק צפון, דרום ועוד 6 במערב. בצד מזרח לא היה בכלל קרשים. מה היה? הייתה יריעת העיזים שמכסה את פני האוהל, אבל לא רק מכסה, אלא יש לה 2 שכאילו על הרצפה הייתה מגיעה עד לקרקע, ועוד 2 שנמשכות על הרצפה עצמה. אומרת הגמרא, פשולו תרתי סרי. בישלמה לרבי יהודה, היינו דכתיב, חצי היריעה העודפת תשרח. לרבי יהודה שהקרשים לא לוקחים כלום, אז באמת יש לו חצי יריעה. חצי יריעה זה בדיוק 2 אמות. כל יריעה היא 4 אמות לפני שמחברים אותה. אז מילא חצי יריעה זה 2 אמות. 2 אמות על הרצפה מסתדר מצוין לדעת רבי יהודה.
אל רבי נחמיה, מה היא תשרח? הרי היא לא תשרח שתי אמות, היא שורחת רק אמה, כיוון שהאמה של הקרש בצד השני, צד מערב, לוקחת חלק מהעירייה. לרבי נחמיה, לרבי יהודה זה לא לוקח כלום, כי היא בקושי אצבע. אבל לרבי נחמיה זה לוקח אמה. אם כן, מה שנשאר לך לשים על הרצפה זה רק אמה אחת, לא שתיים, אלא אומרת הגמרא, תשרח מחברותיה. כן, יש חצי אמה, רשי מסביר כאן, שאמה ממנה זה לחסות את האדנים בצד השני, ועוד אמה זה על הקרקע. לכן זה שתי אמות, לא שתי אמות על הקרקע בכניסה למשכן, אלא אמה אחת על הקרקע בכניסה למשכן, ואמה אחת בצד השני לחסות את האדנים. בסך הכל זה, אנחנו יודעים ש-30 אמות היה על גובה המשכן, 10 אמות בצד השני זה 11 אמות בצד השני לחסות גם את האדנים, ועוד אמה אחת בכניסה למשכן. תנא דרבי ישמעאל, למה משכן דומה, איך זה נראה המשכן? לאישה שמהלכת בשוק ושיפולי המלכים אחריה. זאת אומרת, כמו שאמרנו, שכיוון שיש לה שתי אמות על הקרקע ממש, ששוכבות על הקרקע, זה נראה כאילו על אישה שסמלתה ארוכה, והיא שיפולי השמלה מהלכות אחריה. עד כאן.